אני רוצה להסביר. עכשיו אני רוצה להסביר. רגע, אני רוצה עכשיו להסביר מה יוצא למי שמגיע פה. חוץ מכלום. אני אסביר מכיוון אחר, כי אני לא מוגבל בדקה. אז אפשר להסביר. זה עובד ככה. אחת הבעיות הכי מרכזיות של אנשים פה, כמוך לדוגמה, זה שהם מנסים לאחז במשהו שזה לגיטימי. כי את רוצה בסוף משהו, כאילו מה, סתם? כאילו אם תגיד אני רוצה סתם, אז לכי לחוץ, תתחיל לסוף אוויר. תגידי הביתה, יש לי עכשיו עוד 10 קילו אוויר. תראית, לא, מה, אני משוגעת, אני צריכה משהו ממשי. אז את באה לפה, ואת אומרת, הנה הממשי שלי. עכשיו, מה שקורה פה, זה שפה כשאני מביא לך משהו להחזיק, אני תמיד מורח אותו מהצד עם שמן, כדי שכשהוא ייפול לך מהידיים בדרך הביתה. כן. עכשיו, ואם נגיד, הבאתי לך משהו, מוצר, שאת באה פעם באה, אני בודק, אם עדיין יש לך אותו, אם יש לך אותו, אני מוסיף עוד שמן כדי שהוא ייפול. אבל זה בית משוגעים. כאילו, מה תכלס בסוף? יש שואל, תחליט. עכשיו, אני רוצה להסביר. התרגולות שפה, מה שהן נתנות בסוף, זה להיות אלוהים. מה זה אומר להיות אלוהים? לא יודע. אבל מה זה אומר? בוא ניתן כיוון, זווית. מי אמר שזה נכון? אי אפשר לדעת. אני ניתן כיוון חשיבה. אמרת את זה, אמרת את זה. את מה אמרתי? לשמן כל דבר. לא, תקשיב עד הסוף, תקשיב. להיות אלוהים הכוונה, להיות מסוגל להכיל הכל. לא הכוונה להיות אלוהים. להיות מסוגל להכיל הכל, להיות מסוגל להזדהות עם הכל, להיות מסוגל לא להזדהות עם שום דבר, להיות מסוגל להכל. רגע, אתה אמרת מקודם, אתה מזכיר לי את הסיפור המקראי לך. אמרת לא יודע, מה אתה ממשיך? הנה, קושיה. עכשיו בוא נתקדם, אני רוצה להסביר משהו. כשמישהו בא עם רעיון, אני רוצה להביא את הבן אדם למצב שהוא יוכל להזדהות עם כל רעיון. לדוגמה, הוא קודם שאל אותי שאלה. שאל אותי נגיד מה אני מוכר, ונגיד מה הדרך. ואני בחרתי לתת לו את התשובה. עכשיו, לצורך העניין, אני יכולתי להזדהות עם כל תשובה שבחרתי עד הקצה שלה. לא משנה איזה תשובה. אם הייתי בוחר את התשובה שיש דרך, אני יכול להזדהות איתה עד הקצה, אם הייתי בוחר את התשובה שאין דרך עד הקצה. עד שנגיע ללא יודע כלום. אבל או נגיד לדוגמה, למה אתה עונה ככה, יכולתי לתת לו תשובה של סיבתי, ויכולתי לתת לו תשובה של אחרי, ולהזדהות עם זה עד הסוף. ברמה יותר מוחשית, נגיד שאתה נגיד נמצא בבית, נגיד, אני רוצה להביא אותך למצב שאתה יכול להיות מאושר 100% מזה שאתה לבד, אתה יכול להיות מאושר 100% מזה שאתה ביחד, אתה יכול לסבול 100% מזה שאתה לבד, 100% שאתה ביחד, הכל. עכשיו בעצם אתה אומר שהמטרה היא אושר. לא, עזוב אותי אושר, מה לי ולאושר? אנחנו לא מתעסקים בדברים האלה. אבל הרגע אמרת. מה? הרגע אמרת שאתה רוצה שבן אדם יהיה מאושר. לא אמרתי את זה. אבל אתה לא הקשבת עד הסוף, אתה לא הקשבת. אני אמרתי שהוא יוכל להיות מאושר 100% אם הוא לבד, הוא יוכל להיות מאושר 100% אם הוא ביחד, אבל אחר כך אמרתי עוד משפט שהוא גם יוכל לסבול 100% אם הוא לבד, ויכול גם לסבול 100% אם הוא ביחד. הוא יוכל להגיד בא לי להיות מאושר, והוא יוכל להגיד בא לי לסבול. יש לו בחירה, הוא יכול להגיד אני עכשיו רוצה לסבול. למה שמישהו רוצה לסבול? זה שאלה אחרת. אני אגיד לך למה, בוא ניתן לך, למה שמישהו ירצה לסבול? למה שמישהו ירצה לסבול? כן. זה אחד התשובה. גם אם, קודם כל, אם אתה סובל, בתמורה אתה יכול לקבל אחר כך להיות מאושר, כי אם אתה אף פעם לא תסבול, איך תהיה מאושר? דבר נוסף, הבנת? לא. אתה יכול ליצור עבור עצמך סבל, כדי אחר כך ליצור עושר. אתה תחשוב בצורה כזאת עקומה? למה עקומה? זו הצורה הכי ישרה, אתה עושה את זה אפילו בלי לדעת. למה? לא, אני אומר. אבל מה איתך תשובה אחרת? נגיד, לא, זה עקום, אתה צודק, למה לא? מה, הוא משוגע? למה לך לסבול? מה, אתה הולך, אתה זורק את הכסף כדי לעבוד עוד פעם, להביא אותו? מה, אתה משוגע? לא, זה לא ככה. השאלה היא הרבה יותר פשוטה, כן? בן אדם במהותו, הוא רוצה לסבול? גם. למה לא? מה? אבל זה נושא אחר, רגע, אני לא, זה לא נושא עכשיו, אני מדבר על נושא אחר. אחר כך נשאל את זה בפני עצמו, אני כאן מדבר על נושא אחר. אני אומר כזה דבר, בן אדם צריך להיות מסוגל לבחור לרצות לסבול. אתה לא חייב לרצות לסבול, אבל אתה צריך שתהיה לך את האופציה לרצות לסבול. אני חושב שאתה גם יוצר את הסבל, אבל אמא של הבן אדם תהיה את האופציה שהוא בוחר מה הוא מרגיש. הוא בוחר האם אני רוצה עכשיו להרגיש טוב, או אני רוצה להרגיש רע, והוא מחליט מה הוא מרגיש. הוא מחליט, אני רוצה להרגיש, ועכשיו לא רק שהוא בוחר מה להרגיש, לא רק שיש לו בחירה מה להרגיש, יש לו גם בחירה מה לרצות, יש לו גם בחירה מה לחשוב, ויש לו גם בחירה אם להיות קיים או לא. לא רק שהוא בוחר מה לחשוב או מה להרגיש, הוא גם יכול לבחור, עכשיו אני רוצה להיות קיים, עכשיו אני לא רוצה להיות קיים. הוא בתוכו יכול לבחור לאיפה שהוא רוצה.
עכשיו, זה נותן לך בחירה מלאה על הכל. ברמת החוויה, שאז הוא אומר, ברמת החוויה, בחוויה שלך, לא בספר, בחוויה שלך, אתה עצמך חווה, שאתה בוחר אם להיות קיים או לא להיות קיים. לא רק שאתה בוחר מה להרגיש, מה לחשוב, מה זה, אתה גם בוחר, אפילו שאתה יודע שאתה קיים, אתה יכול להגיד, לא רוצה לדעת שאני קיים, ולחבות את זה. עכשיו, זה לא הולך כאילו, אפשר לקטור אותך מדי פעם, או שזה לא מנומס? תלוי, לא, זה מנומס. השאלה אם נזרוק מהתשובה. השאלה אם זה בעניין. אז המצב הזה שאתה מדבר, שאתה בוחר הכל וכולי וכולי, אתה במקום הזה? לא. אז מאיפה אתה יודע? סתם, מקריא. מנחש. לא, אבל בוא נדבר... אני אסביר לך, אני תכף איתן לך את התשובה. תן לי, אני רגע רוצה לסיים נושא אחר. אני כרגע מנסה להתמקד ברעיון ספציפי. אני לא יודע שאני קיים, אז מה אתה שואל אותי אם אני במקום הזה או לא? איך אני יכול במקום הזה אם אני לא יודע שאני קיים? אתה מבין? כאילו, אתה שואל שאלות לא הגיעו. מה שאתה אומר זה שאתה מדבר שאלה. אתה עכשיו ניגש לגוגל, אתה שואל את גוגל שאלה, איפה זה וזה? הוא עונה לך. אתה אומר לו, תגיד לי, אתה יודע שזה שם? זה רובוט, מה אתה רוצה ממנו? אתה יודע שזה שם? לך תבדוק, תראה אם זה שם. מה אתה רוצה מהרובוט? זה מתקשר משהו אחר. אני לא מבין מה אתה רוצה, אני לא מבין את השאלה, אני לא יכול, קשה לי לענות לך תשובות כי אני לא מבין את השאלה בכלל. אוקיי, אז תנסה. לא מבין מה אתה רוצה, אתה רוצה כאילו, מה אתה רוצה? תנסה להבין את השאלה, אוקיי? אז אחר כך. יש לך מצב שבו יש בחירה חופשית לגבי כל הקיום שלך. כן. אני שאלתי אתכם את הנמצא במצב הזה. לא. שאלה קשה. לא. אוקיי, ואז השאלה הבאה היא, מאיפה אתה יודע? קראתי בספר. אבל זאת שאלה רצינית או שאתה צוחק? מה זה משנה מאיפה אני יודע? לך תבדוק, אני אומר, תבדוק, יש לך פתרון יותר טוב. אתה טוען שאתה יודע. מה זה משנה? אני אומר לך, יש פה 100 שקל, אתה רוצה, תסתכל, תיקח. לא, מי אמר לך שיש? מה? אל תיקח, אל תאמין לי, קח, מישהו אחר ייקח. אבל אנחנו לא מדברים על 100 שקל. על משהו יותר טוב. אנחנו לא מדברים על משהו, אנחנו מדברים על משהו מאוד אבסטרקטי, שלפי דעתי רוב האנשים שיש מפה לא מבינים בכלל. תקשיב. אנחנו מדברים עליך. רגע, מה יש לך את קפץ עכשיו? רגע. אינטואיציה. יש מראות בחדר, מה את רוצה? אתה תסתכלי. עכשיו אתה נגיד, אני דיברתי על משהו. מה אתה אומר עליו? היית רוצה כזה אופציה שאתה יכול לבחור? אם אני הייתי רוצה, אני לא רוצה שום דבר האמת. אז מה אכפת לך? מאיפה אני? זה מעניין אותי, זה מסקרן אותי. למה זה מעניין לך? כי יש סקרנות, כי קיימת סקרנות. בשביל הסקרנות אני אין לך אחר כך. עכשיו בוא נמשיך בסיפור. לא, ברצינות, אני רוצה להעביר מסר ספציפי. מה שאני מנסה לומר, אתה רצית לשאול משהו כבר, נכון? אמרת, בן אדם יכול לבחור לרצות. ואמרת גם בן אדם... לבחור אם לרצות או לא לרצות, ולבחור מה לרצות. ואמרת, בן אדם יבחר אם לסבול או משהו, כן? הוא יבחר הכל. אפילו אם להיות קיים, אפילו אם לדעת שהוא קיים, הוא יכול לבחור. כאילו, הבן אדם בוחר את הרצון שלו? כן. זה מה שאתה אומר? כן. לא, אתה בוחר, אבל אתה לא יודע שאתה בוחר. אני אביא אותך למצב שכשאתה תרגיש רע, אתה תדע שאתה בוחר כרגע לרצות את הדבר. כאילו, אתה תרגיש את הרע, אבל אתה תראה איפה נוצר הרצון. תראה, אני כרגע בוחר לרצות, אני לא חייב לרצות את זה. אבל היום לשנות את זה או פשוט... לא, שתחווה את זה אחרת, אתה לא צריך לשנות כלום. אם אתה סובל במשהו, אתה יכול להמשיך לסבול, רק תדע שאתה בוחר את זה. לא רוצה לשנות את הרצון שלך, בעצם אתה אומר... לא, אתה יכול לרצות גם לשנות. ואתה יכול? מה שאתה רוצה. אתה יודע שזה לא מחויב? אז כן. מה? אז כן. מה אז כן? אתה יכול לשנות. מה שאתה רוצה, אני מסביר לך שאתה תגיע להבנה של התהליך. תראה, אתה נגיד אומר, אני רוצה משהו ואין לי. מה אתה יודע שאתה רוצה ואין לך? אתה יודע למה אתה רוצה? אתה יודע למה אין לך? אם אתה תסתכל עמוק עמוק, אתה תראה שאתה עושה שלא יהיה לך, ואתה עושה שתרצה שיהיה לך. עכשיו, יש בן אדם שאומר, אני יודע שאני רוצה ואין לי. יש בן אדם שאומר, אני יודע שאני עכשיו רוצה לרצות את זה, ואני עכשיו רוצה שלא יהיה לי. אז הוא חווה את זה במקום אחר. עכשיו, יכול לשנות, יכול לשנות, אבל זה במקום אחר. עכשיו, איך מגיעים לסיפור הזה, ואני עכשיו מנסה להסביר, איך מגיעים למקום של היכולת לסנות את עצמך, היכולת לאהוב את עצמך, היכולת מה שרוצים, פנימה נכנס, הכל, איך מגיעים על ידי... התרגול האינטלקטואלי שהוא משפיע על התרגול הרגשי, כי הם חייבים בסוף להיות ביחד, של הדבר והיפוכו. כשבא בן אדם עם איזה תיאוריה והוא בטוח בזה ומסבירים לו את ההפך, אז הוא בטוח בהפך ואז מסבירים לו עוד פעם את ההפך ואז עוד פעם בהפך, עוד פעם את ההפך, בסוף הוא מגיע למצב שהוא אומר, נכנעתי, לא יודע כלום. עכשיו, לא שהוא אומר אני לא יודע כלום, ואז הוא אומר לו, אתה בטוח שאתה לא יודע כלום? ואם הוא מתחיל לחשוב אז הוא עוד תקוע. בן אדם בסוף מגיע למצב שהוא באמת לא יודע כלום. זאת אומרת שכששאלו אותו אם הוא יודע או לא יודע, הוא גם לא הבין את השאלה, יכול להיות שהוא יענה, יכול להיות שהוא לא יענה, אבל זה משהו אחר.
עכשיו, כשבן אדם מגיע למצב הזה, אז ממנו יש לו את הזווית שהוא עכשיו יכול לרצות, יכול לא לרצות, יכול כן לרצות, יכול לאהוב, יכול לעשות דבר הגיוני, יכול לעשות דבר לא הגיוני, יכול לריב עם עצמו, יכול לעשות שלום עם עצמו, יכול מה שהוא רוצה. יכול להתנצר, יכול להחליט שהוא מוכן למות כדי לא להתנצר, באותו יום אפילו, וזה אפילו לא הראה לו לא הגיוני. עכשיו אני מחליט ככה, עכשיו אני מחליט ככה. ויותר מזה, וכשהוא מחליט דבר אחד, הוא יכול להיות בחווה שבשום פנים אופן לא החליט אחרת, ואחרי שנייה להחליט בדיוק הפוך. והוא בכלל... עכשיו זה נקרא מחלת נפש. כאילו בן אדם לא יציב. אז מה? כן, יציב מחלת נפש. מחלת נפש הכי בריאה. זה הכל. טוב, אני חוזר עוד פעם. אני רוצה להסביר עוד פעם את מה, את הרעיון. יש פה בעיקרון שני סוגי תהליכים. עכשיו אני אוסיף עוד משהו. יש פה שני סוגי תהליכים. יש תהליכים יחסיים. מה בן אדם עם בעיה? אומר, יש לי בעיה עם אשתי. אני אומר לו, תגיד, תעשה ככה, להיפטר. יש לי בעיה, אני מפחד ללכת לעבודה, תעשה ככה, להיפטר. זה פתרונות יחסיים, שגם את זה עושים פה, כשעושים פה. עכשיו, יש גם את התפיסה הכללית. התפיסה הכללית אומרת שאם אתה לוקח את כל הדברים שאתה בטוח בהם, ואתה מזעזע אותם, מנהל חזק, בסוף נופל הכל, בסוף גם אתה נופל. אם אתה זעזע, הוא כך התחיל לשים את הראש ככה. בסוף גם אתה נופל. בסוף גם התודעה שלך, אתה כאילו מזעזע את עצמך עד שאתה עצמך נהרם בדרך כזו או אחרת, ואז עכשיו אתה חופשי. ככה קוראים לזה בשפה של בני האדם, קוראים לזה חופשי. האם זה חופשי? שאלה אחרת. האם זה חופשי? אמרתי, שאלה אחרת. התשובה היא שכשאתה בסוף, אתה לא מבין את השאלה. אוקיי, אני... הפרספקטיבה של הסוף למדת את השאלה. אפשר עוד פעם... כן, אבל נעשה את זה בנפרד. אבל בנפרד נעשה את זה. מה שאתה רוצה. אתה רוצה... אבל אני יכול להרוס לך את השור. מה? אני יכול להרוס לך את פעם אחת. אני מחכה לרגע שזה יקרה. אז הנה. אז אני אומר, אני מכיר את המחקר. לא, אבל רגע, אבל בווידאו נפרד. כי אנחנו עושים... טוב, בזה. מקסימום, אני תכף אתחרט. תן לי להרוס את כל המחקר. רגע, לא רוצה. הנושא הזה, הבנו אותו? זה, אני שואל שאלה, הנושא הזה, הבנו מה עושים פה פחות או יותר? לא, אני מנסה זה בפשיטות. אם אתה לוקח כל רעיון, לדוגמה, נגיד, האם צריך להחזיר לפלסטינאים את תל אביב? נגיד. עכשיו, אחד נגיד, מה פתאום? אני מוכן למות כדי לא להחזיר להם תל אביב. ואחד אומר, מה פתאום? אני מוכן למות כדי להחזיר להם את תל אביב. עכשיו, נגיד שהמחבל בא מתפוצץ, הוא אומר, אני רוצה תחזירו לי את תל אביב, זה לא שלכם, זה של סבתא שלי. הוא מוכן למות כדי שתל אביב... תהיה עבור מישהו שאחרת מוכן למות בשביל שלשכן שלו יהיה תל אביב. עכשיו אתה אומר, מה היגיון? למה שהוא ימות? מה יצא לך אם תמות? מה יצא לך מידה שהשכן שלך יקבל את תל אביב? וגם ממה שהוא יקבל. עכשיו, אני רוצה להביא את הבנה למצב שהוא יכול להזדהות עם זה. שהוא יכול באמת להבין את ההיגיון, שדרך אגב זה נקרא הכי הרבה רצון לתת. בקבלה, המקובלים הכי גדולים זה המחבלים המתאבדים. הוא נותן את חייו. הוא נותן את חייו, הוא לא... באגדות. הוא הולך, נותן את כל כולו, מפוצץ את עצמו לאינסוף חלק, הופך את עצמו לכלום, למען להתחבר לאלוהים. גן עדן מחכה. אוקיי? יפה. מצד שני... אבל אם יש פה למען, אז זה רצון לחיות את הנולד לקבל. זה בעיה אחרת, זה בעיה של כולם. אז אמרת שזה הרמה הכי גבוהה. ברצון לתת. לא, אבל יש פה למען, זה לא רצון. הרצון לתת, מהצד של הרצון לתת זה הכי גדול. סתם, אני לא באמת מתכוון לזה, זה גם לא הכי גבוה, אני רק אומר בהמחשה. אני בא להגיד שבן אדם יכול להזדהות עם זה. מצד שני, הוא גם יכול להזדהות, לא רק שאני לא מוכן לתת לו את תל אביב, אני מוכן למות כדי שהוא יעוף ממקום אחר. עכשיו, היכולת להתחבר לכל המצבים הרגשיים האלה, היכולת להגיד אני רוצה לסבול, שזה נראה טירוף, ויכולת להגיד אני לא רוצה לסבול, וכל הקומבינציות האלה, כל הווריאציות, זה תהליך רגשי. אלא מה? כי בסוף, הרגש, אתה צריך להרגיש את זה. אלא מה? שאם אני אגיד לך, תתחיל לעשות מדיטציות, אז אתה תגיד אני מרגיש את זה, ואז אתה תצא זה, ואז יקפוץ עליך זה, ושכחת שאתה מרגיש את זה. לכן אני אומר, תעשה את זה בשכל, כי בשכל זה תהליך מדיד. שכל זה תהליך מדיד, אפשר למדוד, יש לך תשובה, אין לך תשובה, מה אמרת, בדיוק להתאפס למילים, מה אמרת, מה המשמעות, למה הוספת את האות שין, למה הוספת יוד, למה אמרת בלשון עבר, להתאפס למילים,
עד שתגיע לרמת דיוק של 100%, ואם תצליח לסנכרן את זה, אז גם בחוויה שלך אתה תוכל עכשיו להסתנכרן עם כל דבר. זה תהליך שכלי שבסופו של דבר אתה יכול להזדהות עם כל דבר. אז יש דרך. יש יד, יש דרך, וכל מה שאמרת בהתחלה בעצם... כל מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון. גם מה שאמרת בהתחלה... לא, מה שאמרתי עד עכשיו זה לא נכון. כל מה שאמרת עד עכשיו הוא נכון? לא, מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, אבל... אז אני צריך להגיד עם משחקים כאלה. אני אומר לך את האמת. אני אומר לך את האמת. הכל זה אמת והכל זה נכון. לא, זה לא נכון, לא נכון. אתה צודק, נכון ולא נכון. אבל זה לא נכון מה שאתה אומר. סבבה, זה סבבה. מה סבבה? זה בננה. זה בננה מה שאתה. לא, זה שקר מה שאתה אומר. זה איקס. זה לא איקס, זה שקר, קוראים לו שקר. עכשיו בוא נשאל אותך שאלה אחרת. אתה מתארת פה דרך ויד וכולי, וזה שקר וזה לא שקר, עזוב את זה שקר. אני לא אמרתי שזה לא שקר, אמרתי שזה רק שקר. אוקיי, אז אמרת, אוקיי? נו. בצורך העניין לא אכפת לי מה אמרת. אז למה אתה שואל אם לא אכפת לך מה אמרתי? אני רוצה לשאול שאלה אחרת. אחרת? אחרת.